סבא! קלושקה! אנחנו מגיעים בעוד 47 דקות. אוגוסט עכשיו, למה הם כאן? משהו מוזר קורה. טוב, אולי בהיריון. סבא! סבא! יפה שלי! וואו, לאן זה? לחפש את וולטר. קלר, עכשיו קיץ. מה את עושה פה? אתה לא שמח לראות אותי? אבא, לא. ג'ייקוב ואני נפרדים. אני דואגת לאבא ואמא. עוד לא סיפרנו לה. אני אוהבת את החג הזה, כי זה הזמן היחיד שאנחנו באמת משפחה. אני רוצה לחגוג עוד חג ביחד. ואם היא רוצה חג מולד באוגוסט, אני אתן לה אותו. ואתם פשוט תתמודדו עם זה. 3, 2, 1, קדימה! אני רוצה גם את פפה וממה. כן, שניהם אצלנו. אוקיי, אוי, תעדכן אותי. ובכן, מדובר במתנות לחג המולד. באוגוסט? בינגו, לילדה בת 10 כביכול. זה לא חג מולד בלעדיהם. אז מה זה? היא אומרת שזה שלג, בוס. תביא כלב גישוש. ואני רוצה את תהלוכת הפנטונים. כן, חד משמעית. זה לא חטא, זו תרומה. כלומר, סוג של. זה קעקוע לחזה שלך? כן. את יודעת מה אני הכי אוהב בך, קלר? את לא מוותרת אף פעם. נטוס בכדור בורח. אפשר את האשראי שלך? פליז. כן, תן לה כבר את האשראי. זה מאחד בין אנשים. בהמראה הם ישנאו זה את זו, אבל עד הנחיתה יתאהבו. תירגעו, הכל בסדר גמור. בואו למלון בסדולמיץ לחג מולד משפחתי אמיתי. Let's start decorating, anticipating the very best day this year. חג שמח.